חוק המעונות, צריך להגיד את האמת, זה חוק ההשתמטות בכל מיני דרכים עקומות שפוגעים בציונים הדתיים. יכול להיות שמטיבים עם הכיסאות של המפלגה, איך קוראים? המפלגת הציונות הדתית. אבל חוץ מלהדביק אותם לכיסאות חזק יותר, זה פוגע בערכים הכי בסיסיים שלנו כציונים דתיים. יש רק דבר אחד, צריך פשוט מאוד להפסיק לתת, זהו. אנחנו לא נתחיל לספור ב-3,000 או ב-4,800 מי חרדי ומי לא חרדי ואיך הוא חרדי. פשוט מאוד, להפסיק לתת, להוציא צווי גיוס, מי שלא בא, לא מקבל. השר גולדקנופ אומר, כמו שאמרו לכם כאן בוועדת החוץ והביטחון, הצבא מסוגל לגייס 3,000, למה לא להתחיל עם משהו? אני חושב, אני שמח שרוצים לשמוע בדיוק את מה שהצבא אומר. הצבא גם אומר שהוא מסוגל רק עם עוד 5 מיליארד שקל. אז יאללה, בוא ניתן לו. הצבא צריך לעשות הכל כדי להקל על המשרתים, על המילואימניקים, ואם הוא צריך לפתח עוד בסיסים, הוא יפתח עוד בסיסים. אבל אם הצבא אומר שיכול להתחיל להכשיר 3,000, בבקשה שיבואו 3,000. אבל שלא יעשו מה-3,000 איזה מספר שאותו צריך לגייס, בגלל שאנחנו רחוקים גם מה-3,000. אז על מה אנחנו מתווכחים? על ביצה שלא נולדה? בואו קודם כל יבואו 1,000, 2,000, 2,500, כשנגיע ל-3,000 הצבא יגיד עד כאן, אז הצבא גם יודע, כמו שיש לו מספר מחזורי גיוס בשנה, איך לפזר אותם על פני מחזורי גיוס, או איך להכשיר יותר בסיסים ולהעמיד אותם לטובת אותם חרדים. אתה יכול להבין את הטיעון גם של החרדים שאומרים שעוברים הכלנה בצהל, שמענו גם את גלי דיסטל אומרת, יש צבא הכלנה לישראל, וגם אומרים לך, תסתכל על מה שעשו לציונות הדתית, לישיבות ההסדר, שרצו שם יחידות בהפרדה, כמה הצבא, אנחנו זוכרים את זה, מה הם עשו פה כאן בוועדת החוץ והביטחון. אני חושב שצריך להפריד בקיר ברזל בין ישיבות ההסדר לבין החרדים המשתמטים. בוועדת חוץ וביטחון אני הייתי כאן, לא עשו שום דבר. תמיד יש קולות נגד ההסדר. אני תמיד הייתי בעד ההסדר, חוץ מה שביקשתי מהם כן יותר אינטגרציה, וגם שלא כל אחד יוכל להיות הסדרניק, שיעשו בחינות כמו שעשו בזמננו. שזה לא יהיה מסלול של אם אתה רוצה לשרת בין שני לחמישי. ראשי ישיבות ההסדר יודעים טוב מאוד מה צריך לעשות, אבל אני חושב שכל העלאה עכשיו של ישיבות ההסדר בתוך ההקשרים האלה זה עוד פעם כל מיני צירי מילות מהבושה הגדולה של אי הבנת המצוקה הקשה מאוד של המשרתים, של המילואימניקים, של צבא החובה. ואני אגיד יותר מזה, אני חושב שחוק המעונות הוא מזלזל בציונות הדתית ואומר להם יאללה, בואו ניתן כסף ונחסוך דם. הרי אתם באים בשביל כסף לשרת, נכון? החרדים הנה יתנו לכם כסף ואתם תיתנו את הדם. זה דבר שאני לא מצליח להבין איך בכלל אנשים כמו סמוטריץ' או אופיר סופר או סלומון בכלל מעלים, הם לא רואים איך הם מבזים את ה... ציונים הדתיים, את הציונות הדתית הם כבר ביזו מספיק.